שלום, יש לנו ארבע נושאים או שתיים שהם ארבע. פרשת תצווה, אלחנה נטלי ז"ל שאלה למרומים לפני 30 שנה בפורים, נרצח פורים, ורבנו הרב ציודה שגם עלה למרומים בפורים. פרשת תצווה, הלב הוא קורבן תמיד. כבש אחד בבוקר, כבש אחד בן 40, תביא לי חומש. יש לי חומש שם, חום כזה למטה, קטן וצצו. טוב. ואנחנו לומדים מן הקורבנות איך אנחנו צריכים להתהלך עלי אדמות, כמו שאמרו הלב הוא קורבן תמיד. כבש אחד בבוקר, כבש אחד בן 40, רק תביא לי חומש. יש לי חומש שם, חום כזה למטה, קטן וצצו. ואנחנו לומדים מן הקורבנות איך אנחנו צריכים להתהלך עלי אדמות, כמו שאמרו שהקורבן הוא במקומנו, העיל עלה ולעולה תחת בנו. תחת בנך יחידך. אז הקורבן הוא במקומנו. אנחנו צריכים לחשוב שהקורבן זה אנחנו. אם כן, הקורבן, וזה אשר תעשה למזבח, כבשים. אדם צריך להיות כבש. כבש זה בעל חיים, שקט, ממושמע. עם ישראל גם נקרא צאן. אתם צוני. הפער הוא נוגע, וגם העז נזקים, אבל הכבש הוא כזה שקט, הוא ממושמע, הוא עושה מה שאומרים לו. בני שנה. אדם צריך להיות תמים, כמו תינוק בן שנה.
כמו שנאמר על שאול, בן שנה שאול במולכו. לא יכול להיות. חז"ל אומרים כמו תינוק בן שנה. עוסק בפוליטיקה, והוא כמו תינוק בן שנה. מפי יונקים ועוללים, יסד את העוז. העוז של הגיל המבוגר, הוא בנוי על התמימות של היונק. הוא לא במקום, הוא קומה מעל. ככה כתוב במאמר, במאמרי הראייה על המאמר הלימוד תורה. חובת לימוד תורה, משהו כזה. חנוך לנער על פי דרכו, מובן. גם כי יזקין לא יסור ממנו. לא מובן. הזקן, אתה תחנך אותו כמו נער. בא לתניא, בספר התניא, איגר את החינוך. כשהזקן מתחנך, זה לא מבטל. לא יסור מהחינוך של הנער, של הקטן, אלא הוא מוסיף. תמימים, מידת התמימות. מסילת ישרים. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. מה זה עבודה תמימה? מוסבר שם בפרק על הטהרה. עבודה תמימה זה עבודה לשם שמיים. גם עבודה לא לשם שמיים, היא עבודה. אבל היא לא כמו עבודה לשם שמיים. צריך לאט לאט להתרומם, להגדיל לשם שמיים. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני, זה אשר תעשה על המזבח, על המזבח. אדם, שכחנו התחלת הפסוק, צריך להיות מזבח. צריך להקריב את עצמו לשם. לא תמיד זה נצרר, אבל הוא מוכן. בכל הפך, מקריב את היצר הרע. רש"י, שם חז"ל, משנה, סוף ברכות. בכל נפשך, אפילו נותן את נפשך. בכל מודיך, בכל אמונך. יש אדם שממונו חביב לו מגופו. צריך להקריב את נטיותיו, את חייו, את ממונו, מזבח. מלבבי משכן אבנה, שיר ידוע. של רבי אלעזר הסקרי, שהיה בזמן רבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו עצמו, בספר מגיד נשרים, גילוי מלאך, בין השאר אמר לו, אם תזכה, להישרף על קידוש השם כמו שלמה ידידי. זה רבי שלמה מולכו, שהתנצר, חזר לתורה, תלמיד חכם גדול, השאיר הרבה ספרים קדושים, ונשרף על קידוש השם. אז גם אתה תזכה, קושיה. רבי יוסף קארו לא נשרף על קידוש השם, נכון. אבל היה מוכן. מוכן. יש סידורים אשכנזים, יש בסוף. סטיל קטן, פתק קטן, סטיל קטן. של רבי אלימלך מליז'נס. אדם יש לו זמן פנוי, שתי דקות, מחכה בתור, לא יודע. ידמיין שהוא מול האש גדולה.
ואומרים לו, או שתעבוד עבודה זרה, או נזרוק אותך לאש. ואתה אומר, תזרוק אותי לאש, ואתה מדמיין שאתה באש ואתה נשרף. בזה אתה מקיים מצוות קידוש השם, כי אתה באמת מוכן. אדם אחד, אריזל, אמר, חטאתי בזה וזה וזה. אמר לו, אריזל, אתה חייב מיתה. אתה חייב שריפה. אין יותר קל? לא. אתה לא חייב לבוא. אם הוא רוצה כפרה, אז שריפה. תחשוב. אם אתה רוצה, תחזור עוד שבועיים. חזר עוד שבועיים, אני מוכן. טוב, לקחו עופרת, התיחו, הרי שריפה, סופרים לתוך הפה, עופרת בוערת. קשרו אותו על כיסא, קשרו את עיניו, פתח את הפה, שפכו לו בפה כתגבש. אמר אריזה לך הביתה. הוא היה מוכן. אז זה אשר תעשה על המזבח, כבשים בני שנה, שניים לא יום עולה תמיד. למה שניים לא יום נראה עונת? תמיד. עבודת התמיד. בהקדמה של פירוש הכותב, יש פירוש נכון כך. עלין יעקב, הוא מביא מדרש, אנחנו לא יודעים איפה הוא. שאל הרב, מה הפסוק הכי גדול בתורה? אמר אחד, אנוכי השם אלוקיך. אמר השני, ואהבת לך כמוך. אמר בן אנס, כבש אחד בבוקר, כבש אחד מן ארבעים. אמר הרב, הלכה כבן אנס. מה זה? מסביר המהר"ל בנתיבות עולם. זה התמידות, עבודת התמיד. זה דבר גדול, להתלהב, בקדושה, בטהרה, אנוכי השם אלוקיך, וכן אהבת לך כמוך. אבל צריך עבודת התמיד. ידוע אפילו. תדיר ולא תדיר, תדיר, תדיר. תמיד. אתמול הזכרנו, לא זוכר, לימוד תורה, תמיד, תמיד, לא להפסיק. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני בן ארבעים. למה צריך שני כבשים? יש עבודת השם בוקר, יש עבודת השם ערב. לכן יש גם קריאת שם הבוקר, קריאת שם הערב. יום, פועלים, עושים, יוזמים, זה עבודת האדם של היום. יש עבודת השם שבלילה, הוא לבד, הוא מול עצמו, הוא בחושך, הוא בשליטת הכוחות האפילים על האדם. וגם זה עבודה. בין הארבעים, לקראת הלילה, לקראת הלילה, מתחמש בכוחות לקראת הלילה. יסרון סולת, סולת זה לחם. צריך לחם. לא על הלחם לבדו יחיה אדם, אבל גם על הלחם. נכון. אדם לא יכול לחיות רק כבשים ונשנה, הוא צריך לעבוד על הלחם. אבל עבודת הלחם בפרנסה, היא צריכה להיות כשרה. בבא קמא, בבא מציע, בבא בתרא. סדר נזיקין, שולחן ערוך, חושן משפט. גלולה בשמן.
השמן מאיר, ושמן כתית, רבעין. השמן מאיר, צריך להאיר את החיים. בקודש, שולחן ומנורה, לחם ואור. אמר בן הרב צודה, כלכלה ותרבות. גם התרבות צריכה להיות תורה וקדושה. אז יש לי, זה החיים של האדם. כלכלה ותרבות. זה מצורף אל הקדש. זה מצורף אל עבודת השם מסירות נפש. רביעית היין, יין, בכבש האחד. מה זה יין? שמחה, התלהבות. נכון. החיים של האדם זה לחם, זה כלכלה, זה תרבות, זה גם התלהבות. יין ישמח לבב אנוש. צריך להיות שמח. אבל גם השמחה צריכה להיות כשרה. גם השמחה צריכה להיות מכוונת לריבונו של עולם. רמב״ם סוף הלכות שמיטה וסוכה ולולב. שמח שעובד את השם. כי טובים דודיך מיין. דבקות בשם זה יותר טוב מיין. כמובן מותר גם שמחות אחרות. יש שמחה טמאה. יש שמחה חול. יש שמחה קודש. שמחה של עבודת השם. את הכבש השני, ראינו תעשה בין ארבעים, כמנחת הבוקר וכנזקה תעשה לה. מנחה. יש קורבן שהוא מנחה. זבחים, מסכת זבחים, מסכת מנחות. אומרים, בשם השלמה, תפילה בלי כוונה, זה גוף בלי נשמה. אבל לפי הלכה, גם תפילה בלי כוונה היא תפילה. תשובת הרשב"א. האם מי שמתפלל ולא מבין אף מילה, מקיים מצוות תפילה, אין לו כוונה, הוא גר בספרד, הוא מבין, לא מבין אף מילה בעברית. אומר הרשב"א כן, כי יש לו כוונה כוללת לעבוד את השם. לכן הוא יוצא, גם אם הוא לא הבין. אבל השלמה או תפילה בלי כוונה זה גוף בלי נשמה. אמר הגר"א, תפילה עם כוונה זה זבחים. תפילה בלי כוונה זה מנחות. שזה גוף בלי נשמה. אז יש עבודת השם עליונה כמו כבש. יש עבודת השם כמו מנחה. יש אנשים אומרים, המדינה הזאת לא שווה. למה? אנשים הם לא אידיאליסטים בתורה, כן, שמנו לב. הם לא דווקא עלו לארץ כדי לקיים מצווה של קדושת הארץ, אלא בגלל סיבה לאומית או בגלל בריחה. הם גם לא ידוע. אז מה זה שווה? זה לא זבחים.
זה מנחה. וערבה על השם, מנחת יהודה וירושלים. המנחה הזאת היא ערבה על השם. גם. לריח ניחוח. ישאל השם. יש מזה ריח ניחוח. ריבונו של עולם, הוא שמח מהקורבנות ומעבודת השם של האדם. ומתוך כך עולת תמיד לדורותיכם פתח ואל מועד לפני השם. מה שיוועד לכם שמה לדבר אליך שם, ונועדתי שמה לבני ישראל. בספר שמונה קבצים ב', הנקרא הרפי לתואר, יש עבודת השם בשכל, לימוד תורה. יש עבודת השם ברגש, תפילה. יש עבודת השם בכסף. צדקה, וכן הלאה. יש עבודת השם בדמיון. יש דמיון חולני. מלחמת הרמב״ם נגד הדמיון החולני בשמונה פרקים, מורה נבוכים. יש דמיון של נביאים. דמיון דקשות, דמיון אמת, דמיון עליון. ביד נביאים אדמה. חולם, ושוב השם, ושוב השם, חולם. אומר שם הרב קוק, עבודת בית המקדש זה עבודת השם בדמיון. אבל דמיון קדוש. הוא מדמיין שהוא הכבש. או המנחה, יין. עבודת השם עליונה. אז בסידור כתוב, ושחט אותו על ירח המזבח. נכון, לצערנו בעולם נשחטים, נרצחים, נהרגים, נפגעים, אבל גם זה מצטרף לעבודת השם. צפון, נכון, מצפון תיפתח הרעה. אבל הצפון הוא צפון. גם ברע צפון טוב. ירח המזבח. נמוך. זרק את דמו, אדם יורק דם. ירח המזבח נמוך, נכון. נשחוט את הכוחות הנמוכים. עד כאן קיצור עבודת הקורבנות, עבודת התמיד. עריכות עיין, פירוש על הסידור שכחתי שמו. תפילת המרחב. כי בבוקר מקורבן. עד כאן נושא ראשון. נושא שני, אלחנה נטלי, שנפל על קידוש השם לפני 30 שנה, תשנ"ן, יש שם מול בית דנון, ראיתי כמה תלמידים נפלו, יש בכניסה על הקיר. אלחנן הוא דומה למה שאמרנו עכשיו. היה דומה. קודם כל, עבודת התמיד. תמיד הוא עבד את השם. בלימוד, באכילה, בדיבור עם החברים, וכל בצבא.
וכל דבר לא היה רגע קט ריק. תמיד. לא בלחץ. אלא בורח טבעי, פעם אדם לוחץ את עצמו, ביטלתי 10 שניות ללמוד תורה. בסוף תגמור את זה פסיכולוג. אבל זה צריך להיות טבעי. בכבש. הוא היה כבש. היה ממושמע. אמונת חכמים מוחלטת. כל דבר הוא שאל רב, כן, על המקום. לא זוכר בדיוק, יום אחד, הוא אמר לי, שאלתי את הרב הגדול הזה, הוא אמר לי, לעזוב את הישיבה, לעבור למכון מהיר, אני עובר. או משהו כזה. אין אצלו חוכמה. הוא כבש. והכבש הזה תמים. אדם תמים. לא מרמה אף אחד. לא מרמה את עצמו. תמיד הולך בדרך הישר. ושחט אותו. ונשחט. שנה לפני שזה קרה, בפורים, הוא אמר, אני משתוקק לקצין שלי בצהל, להיות כמוהו, הוא נהרג בקרב. אחרי שנה, הוא נהרג גם בקרב. מחבלים. אבל אחרי שתפסו את המחבלים, וחקרו אותם, הם אמרו, הוא לחם כמו אריה. כבש, זה לא סמכות. פעם כשהייתי ילד קטן, ראיתי סרט וולט דיסני, זה צ'יפי ליין, האריה הכבשי. מצא על סיפור על גור אריה קטנצ'יק, קטנצ'יק, הלך לאיבוד. אז להקת כבשים ימצא אותו. והוא גדל יחד איתו. גדל קצת מוזר, לא נורמלי. הוא לא נורמלי, הוא לא דומה לכבש. גדל הכבשים הגדולים, איל. משחקים, ילחם בכנפיים, פח, פח. הוא עומד מולי, דוחף אותו, נופל למים. צוחקים. יוצא מן המים עם לוטוס על הראש. צוחקים. לא נורא, לא נורא. לוקח הכל בטוב לב. הוא כבשי. צ'יפי ליין. יום אחד הגיע זאב. כולם ברחו. אבל הוא הצליח, וכולם רדו מפחד. והאריה הזה רד מפחד ב3. והזאב סגר כבשה אחת. שלא יכולה לצאת. אמו המאמצת של האריה. כשהוא ראה את זה, הדם שלו הוא רק, כשזה התעורר, קפץ על הזאב, חתך אותו לחתיכות. נזכר שהוא אריה, והביא אותו על הכתפיים חזרה. כנראה, הסרט הזה עוד קיים. ציפי ליין. אז הוא היה אריה, אבל ידע לי לכם. וגם בצבא. ידע לי לכם. חייל אמיץ.
כן, ומי שרוצה לדעת עוד עליו, הוצאנו חוברת, עדיין נמצאת בישיבה. מה? מה שהחברים כתבו עליו, זה כמו מסילת ישרים לקרוא הספר הזה. נושא שלישי, פורים. פורים. חג מוזר. שותים, שמחים. מה זה? קלות ראש. אבל כנראה חשוב מאוד. כי האריזה למער, יום הכיפורים, כפורים. כלומר, פורים מתעלם מבחינה מסוימת כמו יום הכיפורים. יתר על כן. עתידים כל הימים הטובים להתבטל. חוץ מפורים. מובא ברמב״ם. בסוף הלכות מגילה. כולם יקשו קושיות בלי סוף. על מאמר חז"ל זה. מה, כל החגים התבטלו? התורה היא נצחית. לולא כל החגים התבטלו. או כל החגים ייבלעו ויתבטלו לעומת התורה. אבל למה פורים? לא. כאן אנחנו נוגעים לשאלה מרכזית של העולם. אנחנו חיים בעולם. למה נקרא עולם? אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא מתעלם בעולמות שברא. הוא מסתתר. אכן אתה אל מסתתר. פסוק ירמיהו, ישעיה. יש גם הפיוטים של הארי. אל מסתתר בשפריר חדיו. השכל נעלם מפה. לא, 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 זה לא הארי. לא זוכר. רבי אברהם מימין, לא זוכר. תלמיד, אריזה, לא זוכר. אם כן, ריבונו של עולם מסתתר. לא רואים. הכל פועל בלי ריבונו של עולם. יש חוק הכבידה, יש חוק אלקטרומגנטי, לא רואים. אמר המדען, הפילוסוף הצרפתי, לפלס, לנפוליאון. אל, אינני זקוק להשערה הזאת, כדי להבין מה שיש בו. אמר לו נפוליאון, אני לא רואה את השען בתוך השעון שלי. אבל יש שען שעשה את השען. יש אל שברא את העולם. עד כאן ציטוט מגויים. אבל אנחנו אומרים יותר מזה. העולם נראה פועל על פי חוקי עצמאים. חוקי טבע, חוקי היסטוריה, חוקי ביולוגיים, פיזיקליים, כימיקליים, כל מיני חוקים. ואדם, המדע הולך וכובש את העולם. הוא מסביר, הוא מסביר יותר ויותר דברים. ברוך השם. אמנם הוא לא יודע את הכל. אמר איינשטיין, כל מה שאנחנו יודעים במדע זה משחק ילדים. אבל זה הדבר הכי יקר לנו. אתה לא רואה בעולם את ריבונו של עולם. הכל פועל בלי ריבונו של עולם. אז איפה ריבונו של עולם? איך אומר הבחור? תוכיח לי שיש ריבונו של עולם. מה עושים
הדתיים, הנוצרים, מחפשים דברים שהמדע לא מסביר, לא יודע לזה. אתה רואה? קוראים לשיטה הזאת אל סותם חורים. זה בא מצרפתית, בוש טרו, בוש, סותם, טרו, חור. כלומר, הנוצרים ועוד כל מיני דתיים, גם מוסלמים, גם יהודים, לעבדים, מנסים להוכיח מציאות השם, מחפשים דבר שהמדע לא מצליח להסביר, הנה השם. אבל המדע מתקדם, איי, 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 סתם לנו את החור. טוב, נחפש חור אחר. וכמות החורים מצטמצמת. עד שבסוף משאירים לו איזה תפקיד קטן חוץ מכשיש נס, קראת ים סוף אי אפשר להכחיש, מתן תורה אי אפשר להכחיש, זה ניס. אבל עכשיו אין ניס, כמו שאומר הבחור, אראה נס אמין בשם. כל אלה לא מבינים כלום. ריבונו של עולם הוא לא סותם חורים. הוא לא רק עושה ניסים כשאין פתרון. מה אתה רוצה? המצרים סוגרים עלינו על ים סוף, אז מה אתה רוצה? סגור ימין, סגור שמאל, סגור קדימה, רחורה יש ים, מה נתחיל לשחות? נס. בלית ברירה, נס. אבל אתה שוכח שהכל נס על ניסיך ועל נפלותיך, שבכל יום תמיד. איזה נס? רמב"ם. הלכות יסודי התורה, פרק א', הלכה א' וב'. ריבונו של עולם ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים, אלא מהמיטת המצאו, אם יעלה על הדעת שהוא אינו ממציא את הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים למצוא. כלומר, ריבונו של עולם מזרים קיום בכל היקום. ואם שנייה הוא יפסיק, הכל יחזור לתוהו ובוהו. משל קדמונים על זה, אדם חולם, ובחלום הוא רואה פילים ולא יודע מה וטנקים, מלא מלא דברים. מתעורר, כל החלום נגוז נמחק, כן. זה היה קיים על ידי המחשבה של האדם. משל מתורגם מודרני, מקרנה, סרט על הקיר. פילים, טנקים, כל מיני דברים מעניינים. חבר חשמל מקרנה, הכל נראה. אז אתה החלום של הקדוש ברוך הוא, או אתה הסרט על הקיר של הקדוש ברוך הוא. כל שנייה ושנייה ריבונו של עולם מקיים את העולמים. מה שמוסבר בריחות, בספר התניא, שער הייחוד והאמונה. שלכן ריבונו של עולם נקרא י' כ' כ', כי הוא יהווה. זה לשון עתיד של פעולה מתמדת. ומשה ייקח את ההוד, וכן יעשה יהוד. ריבונו של עולם יהווה, יהווה, יהווה. ובצורה יותר ברורה, בספר נפש החיים, רבי חיים וולוז'ין, שער ג' ריבונו של עולם מהווה את כל ההוויה, כל רגע ורגע. משל, הנשמה. הנשמה מחיה את הגוף. תראה לי נשמה. לא רואה. אמר אריסטו,
מה שאני לא רואה לא קיים. ואנחנו אומרים בענווה, לא ראיתי, אינו ראי. אדם יש לו נשמה שמחיה את הגוף. מסכת ברכות דף יוד, חמש פעמים אמר דוד מזמור ברוכי נפשי ותהילים, כנגד חמישה דברים שבנשמה. וכנגדם חמישה דברים על הקדוש ברוך הוא. עיין מי שרוצה פירוט בספרי נסיכי אדם, דוד השר בחמישה עולם. מה הנשמה רואה ואינו נראית? מה הנשמה מבזן? מה הנשמה? הקדוש ברוך הוא. לא שהוא נשמת העולם, אלא הוא מזרים נשמת העולם. ואף על פי שאתה לא רואה את הנשמה. על ידי הנשמה, אתה זז. אחד שואל את השני, מה שלומך? לא חשוב. ממה אתה חי? אני עובד ממול במסגריה. אז ממה אתה חי? מרוויח כל חודש 5,000. ממה אתה חי? 5,000, שכר דירה, אוכל, אוכל. אז ממה אתה חי? אז פחמימות, וזה שמנים, וזה. ממה אתה חי? מטרטר אותו חצי שעה. אני חי עם הנשמה שלי. מזה אתה חי. וגם העולם, הוא חי על ידי נשמה. וגם הנס. מי שרוצה להקריש את הנס, יכול תמיד להקריש. קריאת ים סוף. אומר הרמב"ם מלכות יסודי התורה, פרק ח'. יש שאמרו, לא, לא, זה לא נס. מה? קישור, להט, גם בלי הרמב"ם. מיד אחרי קריאת ים סוף, היש אלוהים בתוכנו מאין. מה אם אני לא רואה את הקריאת ים סוף? גאות ושפל. לאיזה שפל ירדת. לאיזה גאות, גאווה. מכירים את הנגיף של הגאווה, של הכבוד, כן. ביידיש כבוד זה כובד, קוראים לנגיף כוביד, זה כובד, זה ודאי זה נגיף, זה עבירה, עבירות. איך אומרים ביידיש עבירות? אווירס, וירוס, אווירס, אווירס של כובד. לא, זה עכשיו הכל מוסבר, אווירס של כובד. אז מי שרוצה, יכול לקפור. בנס. לא בגלל שאני רואה נס אני מאמין, לא אמינו בגלל הניסים, אלא בגלל שאני מאמין, אני רואה את הנס. כמו שאמרו בגרמנית, קודם היה בצרפתית, אז שיש איבן בגרמנית. Des liebest glaubest kind. Liebest, אחי אהוב. Glaubens של האמונה. Kind, ילד. הנס הוא הילד האהוב של האמונה. וכיוון שמי שמאמין רואה קריאת ים סוף, מי שמאמין גם רואה את הניסים הנסתרים שבטבע, שהם יותר גדולים מהניסים הגלויים. למה? בגלל כמה סיבות. אחת מהם, הם תמידים, עבודת התמיד. ומי שרוצה ללמוד יותר על גדלות הניסים הנסתרים לעומת הניסים הגלויים, עיין משך חוכמה של רבי מאיר שמחה מדווינסק במפתח ניסים נסתרים. יוד קו וו קו, ניסים גלויים, ריבונו של עולם מתנשא מעל כל צמצומי ההוויה. אלוהים בעל הכוחות כולם, שולחן ערוך, אור החיים, היי. כי שם השם יקרא,
אבו גודל אלוהים. ויצר כי שם השם יקרא אבו גודל השם. כי שם אלוהים אומר המשך חוכמה. שם השם יקרא. כשאני רואה נס, גלוי. עכשיו אני מבין שהכל נס נסתר. עיין, סידור עולת ראייה, ברכת הגומל. היה לי נס וזה. לא, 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 לא. על ידי הנס הזה אתה מבין שהכל נס. ומכאן, מה זה קשור לפורים? מגילת אסתר, מתוך כף דלת ספרים שבתנך, הוא הספר היחיד ששם השם לא מופיע. לכאורה, הכל אינטריגות, פוליטיות, פנימיות, חיצוניות, גלגולים, הוראות, ברוך השם. סוף טוב, הכל טוב. אתה לא רואה יד השם שפועלת בצירוף המקרים? אין מקרים. אם תלכו עמי בקרי, אלך איתכם בקרי. מי שרוצה הרחבה, רמב"ם, הלכות תענית, פרק א' הלכה א'. צריך להתענות כדי להבין שזה לא קרי. במקרה, ושתי הייתה עקשנית ולא רצתה לבוא. מקרה מעניין. ובמקרה, אחשוורוש היה עקשן גדול ולא מחל להוציא אותה להורג. ובמקרה, נבחרה אסתר, שהייתה נביאה, ואבא שלו היה שלה מאמץ, היה מסנהדרין. מקרה מעניין. ובמקרה מרדכי שמע את השיחה בין דקטן ותרש. הם חשבו שאף אחד לא מבין. אבל הוא ידע 70 לשון בגלל הסנהדרין. והוא מסר את זה. דרך אסתר, במקרה, הייתה אסתר אפשר למכור. ובמקרה, בלילה ההוא, נדדה שנת המלך. אבי שכחתי לומר. המן שהפיל את הפור, במקרה, זה נפל אדר. זכותו של משה רבינו. אמר מעולה, כי משה רבינו מת באדר. הוא לא ידע שהוא נולד באדר. לכן, חג הפורים נקרא פור, פורים על שם הפור. למה על שם הפור? זה דבר משני, הפור. תקרא לזה חג הגאולה, חג הישועה, תשועתם הייתה לנצח, תקרא לזה שם אחר. לא, הפור זה המקרה המוחלט, אבל זה מהשם. ובמקרה נדדה שנת המלך. ובמקרה זה נפתח על דקטן ותרש. אז הוא שאל, מה עשו לו? כלום. ובמקרה הגיע המן. מה אתה מציע מי ששם יחד לסגרו? הלבוש וסוס. טוב, כך הלבוש וסוס. ובמקרה אסתר בא אל אחשוורוש. והוא הושיט את השרביט, והיא ניצלה ממוות. כל כך הרבה מקרים, גם רשות המן, לולי רשות המן, כל זה לא היה קורה. נו באמת, יותר מדי צירוף מקרים. אתה לא רואה יד השם שפועלת אלא ריבונו של עולם. הוא פועל דרך חוקי הטבע, דרך חוקי ההיסטוריה,
דרך יצר לב האדם הרע, כמו המן. אבל שכחתי לומר. שאסתר אמרה, הוא האיש. הוא כעס. מחשברוש. במקרה הגיע חרבונה. חרבונה. וגם חרבונה זכור לטוב. בדיוק. הוא אמר, לתלות אותו על העץ. נס נסתר. שכולל על הכל. ולא רק אל סותם חורים פה ושם. ולכן פורים לא יתבטל. כי תמיד העולם יתנהג על פי הטבע. כדברי הרמב״ם, הלכות מלכים, פרק י"ב, הלכה א', גם בימות המשיח עולם כמנהגו נוהג. ומה זה יסגר זה עם כבש? משל, נו. זה לא כפשוטו. הזאב יאכל כבש. אלא אם כן זה אריה כבשי. אז יש שני מבטים. יש מבט חיצוני, שטחי, של המאורעות. אולי ככה גויים לומדים, קוראים מגילת אסתר. אולי ככה חילונים קוראים מגילת אסתר. יש מבט עמוק של יד השם הפועלת. יש אומרים, אולי בגלל זה קוראים מגילה פעמיים. פעם בלילה, פעם ביום. בלילה, בחושך, לא רואים כלום. ביום, רואים הכל. מבט פנימי, מבט חיצוני, מבט... כלומר, השחקן הראשי, העליון הקדוש, של מגילת אסתר, זה ריבונו של עולם. אבל הוא מאחורי הקלעים. הוא מחופש. למה מתחפשים בפורים? אין לזה מקום. אז למה מתחפשים? כי זה מצחיק. אז מה? מובא בשולחן ערוך, אור החיים, בהלכות סעודה וכולו. בשם הרמ"א, מתחפש איש לאישה, אישה לאיש, יש מתירים, יש אוסרים. כלומר, כבר לפני מאות שנים מתחפשים. זה מצחיק להתחפש. אחר כך עשו הרבה דרושים. מי מתחפש? ריבונו של עולם מתחפש, המן מתחפש, הרוצה לראות, הרוצה לראות. נקרא בספר שלי, טל חרמון, קבוצה ראשונה, פרק שלם, מי מתחפש? וריבונו של עולם מתחפש. נכנס יין, יצא סוד. בגמרא זה לא טוב. יצא סוד. אל תשתה יין. אתה תגלה סודות ואחר כך תצטער. אבל בפורים, עיין, מי שרוצה הרחבה, מאמרי הראייה, מאמר על פורים. בזכות היין יוצא הסוד הפנימי. כל החיים, הכל. שטחי, מטופש, עיתונות. פה יוצא הסוד הפנימי. מאמרי הראייה מ-53. יוצא. מתגלה הסוד של ריבונו של עולם. שפועל בעולמים, בהיסטוריה, דין ושנות דור ודור. ומכאן לרבינו הרב ציודה. שעלה למרומים בפורים קטן. והוא שליח אלוקי מיוחד. לגלות את יד השם הפועלת, ושוב השם שיבת ציון. שזה נראה בלי השם. החילונים אומרים,
אין שום קשר בין המדינה והשם. וגם החרדים אומרים, אין שום קשר. אלה דורשים לשבח, אלה לגנאי. החילונים הוא לא צריך השם, אין. חילונים. והחרדים אוהבים את השם, לא, הוא לא שם. ואלה, לא צופו. יד השם היא פועלת, ופעלה כל זאת. כי עין בעין יראו, ושוב השם ציון. אם אתה רוצה לראות ושוב השם ציון, אתה צריך לכוון את העין שלך, אומר רבין הרב צודה, לעין אלוקית. אז אתה רואה ושוב השם ציון. לא בנס הזה או בנס הזה, אלא בכל המהלך. חרדי כתב אחרי מלחמת ששת הימים, רשימה של ניסים שהיו. ואמר, בגלל הניסים האלה ניזכר. דוגמה של נס, אחד היה בעמדה, הפקיר את העמדה ללכת למנחה, חזר לעמדה, הגז במשך הזמן נפל בעמדה. אז הלך, רב צודה הלך ברחוב עם תלמיד. הראו את זה למשה דיין, אמר, לא נכון. ניצחנו כי לחמנו במסירות. סיפרו את זה לרב צודה, בדיוק הוא עבר בני השערים, הוא אמר בקול, נכון! משה דיין צודק. כולם הסתכלו עליו, הוא לא אכפת. יכול להיות דברים כאלה, ניסים, אבל הכל זה נס אחד גדול. בכל זאת אספר לכם צירוף מקרים אחד. הבריטים לא נתנו לנו לעלות לארץ. מחנות, בקפריסין, באקו. בסוף דת הקהל באנגליה אמרה, זה לא יכול להיות. אנחנו אמורים להקים להם מנדט, בית לאומי, ואנחנו לא יודעים להם להיכנס. לא נעים. כי האנגלים הם אנשים פיירים. אז, משרד החוץ, היה לו רעיון זדוני. הלך ראש הממשלה, אמר, נביא את זה לאום להצבעה, לחבר הלאומים. ומה יקרה? הם יתנגדו. כי כדי להעביר החלטה כזאת של להקים מדינה, צריך רוב, ואף פעם לא יהיה רוב. כי כל מה שהגוש המערבי אומר, הגוש המזרחי, רוסיה, אוטומטית אומרים להפך, לא חשוב הנושא, זה לשם שמיים. וכל מה שהרוסים אומרים, האמריקאים אומרים להפך, לא חשוב מה, יקרו. עכשיו, הערבים הם נגד, הם רוצים את המדינה. הנוצרים הם נגד. קום המדינה, גאולה של המדינה. האמריקאים הם נגד, בגלל הנפט הערבי. אמר... ראש הממשלה, very well indeed, genius. הצבעה? קיבלנו רוב. איך זה קרה? הרוסים אמרו, מדינת ישראל? אין, מדע. זה יהיה נקודה קדמית. נגד. אימפריאליזם אמריקאי, מדינה פרו-רוסית, דה. אמרו אמריקאי, מדינת ישראל, very well indeed, כל עקורי מחנות ההשמדה שנמצאים בגרמניה, נעביר אותם לארץ ישראל ונשים שם את הצבא שלנו, נקודה קדמית נגד הרוסים.
לא יאמן הטירוף הזה, לא יאמן. איך הקדוש ברוך עשה צחוק מהם? כמובן, זה היה בכף ת' בנובמבר, ת' ו' כסלב, ולמד בנובמבר, כבר אמריקאים שינו דעתם. Very well. מה הם נתנו לנו? פה איזה חתיכה, פה איזה חתיכה, פה חתיכה. מלחמת השחרור. הרבה. זה יד השם שפועלת. בצפת הערבים אמרו, אנחנו ניכנס לצפת ונרצח את כולכם. באו היהודים, נכבד את צפת, התחננו, ניתן לכם כסף, ניתן להם זעם, ידעים. לא! נרצח את כולכם. טוב, הייתה עמדה של ההגנה. 20 חבר'ה. נשק, דוידקה. לא יודע מה זה דוידקה. יש שם בכיכר הדוידקה. נשק מאולתר עם איזה צינור. פעם יורה, פעם מתפוצץ בידיים. טוב, הערבים התחילו להתקרב. דוידקה, ירו, פאח, בדיוק. נפל אצלם. וסמכו, רקדו, אפילו היה פרץ ענן. רקדו תחת הגשם. ערבים לא הגיבו. פגז שני, דוידקה התפוצצה. ערבים לא הגיבו. לא מגיבים. ירדו לצפת. ריק. הכל ריק. צפת הערבית. נכנסו לחנויות, לקחו סיגריות, לקחו עוגות. אמרו, הקצינים, לא, לא, זה מלכודת. זה משמעת בפלמ"ח, זה לא... ריק! בסוף פגשו ילד. איבדו אותו אלי חשבו, שהוא פה, פה, אמרו לילד. איפה כולם? ברחו. למה ברחו? מפחדים מפצצה גרעינית. איזה פצצה גרעינית? מה פצצה גרעינית? תשאלו בבית החולים. אה, נכון, בית החולים לא ברור. בואו לבית החולים, פצועים, יש שם רופא ערבי מסור, אומרים לערבינו, מה קורה? אני לא יודע לרפא, לא למדתי, מפצצה גרעינית. איזה פצצה גרעינית? נפל פגז, ובאותו רגע, ירד גשם. זה פצצה גרעינית. הוא מדען יעני. לא יאמן, לא יאמן. זה נכון. אז ריבונו של עולם, הוא מנהיג את ההיסטוריה. הוא מנהיג שיבת ציון. הוא מנהיג בניין הארץ. הוא מנהיג הקמת המדינה, הוא מנהיג את צה"ל, הוא מנהיג את הממשלה, הוא מנהיג את כל המפלגות, אפשר לדעת איזו, כולם. אז אפשר להצביע לכולם, לא, אתה צריך להצביע בעד אחד, וכן הלאה. זה ריבון, רבינו הרב צבי, שלימד אותנו לראות דבר השם. שפועל בכל המאורעות. כמובן, זה לא רק הרב ציודה, זה הרב קוק. יש איזה ספר טוב של הרב קוק הזה, כן, אורות. אבל אורות זה לפני קום המדינה. טוב, יש כבר התרקמות. הרב ציודה, קום המדינה. עד כאן שני שיעורים שהם ארבע. קורבן התמיד, אלחנן, יד השם הנסתרת, רבינו הרב צבי. פורים שמח.